שיר עשינו. זה הרי ברור מה היה. ברבי, תודה רבה לכם, אני אוהב אתכם. המון כבוד, המון כבוד לכל מי שבא ובא לכם. הרבה תודה לכולכם. אני אוהב אתכם. לעבוד על האלבום. מדהים, אחד הכיפים. תסתכל עליך על המצלמה. זה מדהים, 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 מדהים. טדי, נשמה זהב, גרוב, חתיך, מה עוד אפשר לבקש? ילד של אימא, נכון? פאקינג מלך, פאקינג מלך. מרגש את קראת הפעם? קצת, כן, זה שיר שאני רואה אוהבת. כן, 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 אחי, אני מתרגש מאוד להיות פה. מחכה להופעה הזאת, חולה על טדי, אהבת אמת. תשמע, תכלס, ישבנו כאילו, שמנו את הביט, התחלנו לכתוב. זרימה, אחי, זה... אין יותר טוב מהדבר הזה, וגם עם טדי בכללי זה פשוט... זה יוצא ערב, וזה... זה כאילו כיף, אחי, זה הדבר. תודה רבה. אני מאיור. אתה מאיור. אני מאיור. זה מאיור. וטדי שמיע לפני חצי שנה את מטאור. ומאז כל סשן שלנו, רק אחרי שהשמיע לי את זה עוד פעם, ואחר לשמוע את זה בהופעה, שכולם שרים את זה, היה מרגש ברמות, היה מלא אהבה באוויר, טדי פאקין... השיר הכי טוב שיש. פאקין מלך. והיה פשוט הופעה מרגשת ומדהימה, וטדי פשוט הכי חד, אין דברים כאלה. מרגיש לי טוב. הם ראינו, אין מצב עכשיו לחזור. חד קפה, עת אהור. קצף רע, עושה לי בור. מרגיש לה, מרגיש לי טוב. היי, אמרנו, הגענו עד כאן. ככה, ב-1991. יאללה, תשאלו אותה לשאלות. אני סיימתי לאחרון והוא נולד. ובעצם ככה, ככה הכל התחיל. הלכנו בברדי, טדי נגוסה. עם איתמר צינגר, נעבור על מה שהיה לנו פה עד היום, תדע לדיוד, בור ראשון, נגוס, בור השני, זה בדם שלי, ההפקה של האחד והיחיד, איתמר, הוא איתנו. מה? ריגע. מדי, שפו גדול, איך הרגשת היום? אחי, מדהים, התחדשות, התחדשות, דברים שקוראים בפעם הראשונה, אלבום, שקראנו עליו את התחת. פאקינג ישבנו באופן כל כך הרבה עד שקרה. לא בא לך לראות האופן כאילו. פשוט כיף, פשוט כיף לראות כאילו, זה פשוט כיף. ואתה יודע, הברבי הקודם שלי התרגשתי מאוד, הייתי מאוד לחוץ, הברבי הזה התרגשתי, אבל לא הייתי לחוץ. הייתי במיינדסט מאוד טוב. כי היו לי את כל הסיבות בו במקום הזה. זה הבעל יום מה שיש לו? כן, פשוט כיף, פשוט כיף, נהנה מזה. אני שומע הרבה תגובות מאנשים פה בחוץ, מהקהל שלך, הבית החדש של האלבום, בעצם על כל הסגנון הזה החדש, סוג של בגרות, סוג של משהו שעברת, באמת אפשר להרגיש את זה? כמובן, כמובן, אתה יודע שכל האתניות, כל הסאונד, כל מה ש... כל מה שקשור בסאונד של האלבום הזה, אחי, לא היה קורה בלי אדם שיושב פה לצידי. אתה יודע, למדתי כל כך הרבה מהעבודה איתו. הדדי, הדדי. ברור שזה הדדי, אבל כאילו... לא, היה חיבור שהיה מאוד טבעי, קרה כזה ככה איכשהו, בבניין, איפה שאני, איפה שהסטודיו שלי, זה במקרה גם בבניין איפה שטדי עבד על האלבום הקודם שלו, וחברי תומר יוסף לבלקן ביטבוק שראה את טדי באינדי נגב, ואני בדיוק ראיתי אותו באיזה יוטיוב, ואז שנינו אמרנו, בוא נראה את הטדי, כאילו זה, וטדי ותומר נפגשו, ואז תומר אמר לו, בוא, אתה חייב להכיר את איתמר. אני בדיוק גמרתי להפיק את דם, אלבום של דם. אלבום שאתם חייבים לשמוע אותו, עולם ההיפו. עולם ההיפו! עולם ההיפו! עולם ההיפו! עולם ההיפו! עולם ההיפו! עולם ההיפו! קיצור. ואני בדיוק הייתי במקום שכזה החלתי למישהו עם פלואו מטורף. למטאור. למטאור. איזה מטאור. ואמרתי, פאק, אולי אני צריך לחזור לניו יורק, כאילו, מה יהיה, כאילו, מה קורה?
גרתי בניו יורק, שאני חזרתי לאט, לא משנה. בקיצור, פתאום זה קרה וזה היה כזה טבעי, וכן, היה ממש כיף, רציתי לתל לי, ואז אומה. ואז באה קורונה, ואני חושב שזה גם עשה משהו מאוד גדול על קורונה, וקוראנו, כאילו ידענו לא ללחוץ ולהוריד הילוך ביחד עם העולם שלו. יצא לכם זמן להתבשל. סוג של, כאילו, לקחנו את ההזדמנות הזאת, זאת הייתה הזדמנות, זאת הייתה הזדמנות לעצור. קורונה זה הזדמנות. לעצור ולהקשיב, לחשוב, להפסיק לחשוב. להפסיק לחשוב, להתחיל לקרוא מתוך איזה אינסטינקט טבעי כזה. כן, והיינו עושים סשנים שכאילו... חצי סשן היה מוזיקה, חצי סשן היה בכלל לאכול ולדבר ולהקשיב להרצאות. שאגב, זה הפעמים הראשונות שאני אי פעם נכנסתי לסטודיו ועשיתי דברים חוץ ממוזיקה. באמת, עם איתמר. ואז אתה מבין שחלק מיצירה לפעמים לא פחות חשוב, אתה יודע, לדבר, לאכול. להכיר, לתקשר, וזה, ואז פתאום זה נכנס לשירים, צריך קצת, בכלל כל מיני שירים שראשית הזה נכנס להם, התקופה הזאת. מדהים. לדבר את התקופה, וזהו, רק שיהיה גרוב, כאילו, והם גרוב. זה עושה חשק ממש להצטרף אליכם לאולפן, בר תרשום את זה בהערה קטנה. יום ציורים באולפן עם איתמר ותודה. אבל, הזמן. תודה רבה לכם, חברים. תודה רבה לכם. ממש תודה רבה לכם. אחי, מה זה? בוא נעבור לפצע אותך עכשיו. אחי, זה היה היסטוריה. אני מקווה שתפיש את הזמן יום שבו אתם מגבילים את הדבר.